95 מיליון. אוקיי. תגיד, זה לא מסוכן שאתה מעשן ככה? בן אדם צריך למות מתישהו, חוץ מזה היום אני לא דופק חשבון. היום יום הולדת שלי. אז טוב, מוני. היי, תודה רבה, תודה רבה. שים את זה פה. תודה רבה, אמנה, תודה רבה. רוצה את הסף לדלק? בסדר, שיהיה, כן. טוב. יש פה סדק בפייה. צריך לתקן את זה, אני לא רוצה שהדלק ישפריץ לי בנעליים. הלו, הלו, תיזהרי עם טלפון היד, זה מסוכן. יכול בול פתאום, פה כל התחנה.